היא לא יודעת את שמה, אז היא תציג את עצמה, ואחריה אתם מוזמנים פשוט לעלות ולהקריא. שלום, אני אילה, ואני רוצה להקריא לכם שיר של זלדה, שאני מאוד אוהבת אותה, מהספר הראשון שלה, שנקרא פנאי, שהיא הוציאה בגיל 53, והוא נקרא כאשר היית פה. כאשר היית פה, ומבטך החום מגן עליי, ומחשבותינו נוגעות פתע כנף אל כנף, כאשר היית עימדי, בתוך הדברים החולפים היו הקירות בני בית קשישים שסיפרו מעשיות עתיקות בערב כאשר שתינו תה. עכשיו הקירות אינם מחסה, הם הסתגרו בשתיקתם ולא ישגיחו בנופלי. עכשיו הקירות סיד ומלט, יסוד זר, חומר לא עונה כמוות. תודה.